שלום לכם, מזמן לא עשיתי איזה צלי ראוי לשמו. יש לי פה אונטרים במשקל של בסביבות 3 קילו. עצמות, עוד עצמות. כאילו חסר פה שומן, לא חסר. ובכל זאת, מה שאני עושה דבר ראשון, אני אשרוף עם מבער את הכל. מדוע? כי זה נכנס לתנור ב-130 מעלות, לא 200 ולא יותר מזה. ולכן זאת יחסית טמפרטורה נמוכה, ולכן אני רוצה לחטא את הבשר. יש לי פה משרה שהכינותי מראש. על המשרה אני אוסיף רשום. אחרי דקה במיקרו, רשום רך. הבשר הצרוב, תכף נטפל בו, אחרי שנשרוף את העצמות. אני אסדר עכשיו את העצמות על התבנית. אני רוצה שהגוש יהיה באוויר. למה? כי כשהוא יהיה על הפח עצמו, הבשר, הוא יתבשל, אבל לא מעבר לזה, אני רוצה שהוא יצלה לאט לאט. נתחיל למרוח כל הבשר היטב. איזה ריחות, חבל הזמן. אחרי זה נשים רשת שינגר מה שמיותר. ניקח את כל הטיפול. אותו. האמת שלא היה הרבה שמן וזה כבר טוב. עכשיו נעשה את הבק שפו, תודה. מה איתכם? טוב, נייר אפייה ואלומיניום. כמו שאמרתי, 130 מעלות, 8-9 שעות, נראה. כאשר רוצים לכסות שטח שהוא רחב מהארוך, זה לא בעיה, אבל הוא רחב מהרדיד, מה שצריך לעשות זה פשוט לחבר אותם ביחד. אחרת, החום מברח או עדים יברחו בין החיבורים, או בין ההצמדות יותר נכון. ככה בתים הזאת נקפל פעמיים שלוש ועכשיו הפוך. לא, עכשיו זה מהודק. נייר אפייה זה לבודד את הבשר, את המזון מהאלומיניום. אגב, כתוב פה מאושר למגע במזון. 100%, אל תעשו את זה. בגלל הגודל של הבשר אני שם על 9 שעות. נמתין.
אוקיי. לא 8 שעות, 11 שעות. כן, זה מה שכל שלא נמצאים בבית. אוי, משהו הולך פה. כן. כן, מלא נוזלים, זה טוב. תכף נבדוק את האיכות של הצליע. כן, הבשר ממש מתפרק. נראה כאן. צריך לטעום, נכון? כן. אוי, כמה שזה טעים. זהו. אונטריב, עצמות, מלא רוטף, מלא שומן, 11 שעות, 130 מעלות, קצצה. נשקיע את הבשר. נפרוס כמה כוסות. נוריד מפה. טירוף. נפלא. אוקיי. מה, אתם עוד לא התחלתם להכין? קדימה. להתראות.